ויזואלי צריך את זה, תשמעו גם בלי זה. ברשות ראש הישיבה, ידידנו הדגול, הרב רבי יוסי שטרן, היקר, יקר לכם, יקר לנו, יקר לכל תושבי העיר, ברשות רב יהודה דהנה, היקר לכולנו, בני הישיבה היקרים, אנחנו כבר מרגישים באווירה, כי אם מדברים במושגים של ספירה לאחור, אז בשבוע הבא כבר ראש השנה. הימים חולפים, אלול חולף, אפילו האשכנזים יתחילו לומר סליחות סוף סוף במוצאי שבת הקרוב. זה כבר מתקרב. ואם בכל שנה ושנה, באלול ובסיומו של חודש אלול, אנחנו כבר נערכים לקראת הכניסה לשנה הבאה עלינו לטובה, הרי השנה, עם כניסתו של ראש השנה, אנחנו נכנסים פה גם למשהו אחר שלא היה בשנה שעברה. זהו שנת השמיטה. ביום חמישי הבא עלינו לטובה, תשע"ה, השמיטה נכנסת. שנת שמיטה על כל הגבלותיה, על כל הלכותיה, על קדושתה, על ייחודה. ואנחנו לא באנו כאן לדבר על מחירי המלפפונים והעגבניות, איך מתמודדים עם זה בשנת השמיטה. הרבנות עוסקת גם בזה, אבל לא על זה באנו לדבר. על הייחודיות, על המעלה של שנת השמיטה. מה המיוחד זה בשנת השמיטה? מה יש כאן? בואו ונראה חז"ל. חז"ל לוקחים את הפסוק מספר תהילים שאמר אותו דוד המלך. ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח עושי דברו לשמוע בכל דברו. דוד המלך אומר ברכו השם, בואו נברך את המלאכים. מה הייחוד שיש במלאכים יותר מבני אנוש? המלאכים מוגדרים גיבורי כוח. במה הם גיבורי כוח? בזה שהם עושי דברו לשמוע בכל דברו. מה פירוש? זה מוביל אותנו הישר לגמרא המפורסמת במסכת שבת. מי לא מכיר את הגמרא הזו? בשעה, אומרת הגמרא, שהקדימו ישראל נעשה לנשמע. הקדוש ברוך הוא מחזר אחרי עמים ומגיע לעם ישראל ואומר להם, אתם רוצים לקבל את התורה? והתשובה הספונטנית, האמיתית, הכנה, הייתה, נעשה ונשמע. איזה רעש אדיר זה חולל שם במרומים. בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע, באו מלאכי השרת ואמרו, וואו, להקדים נעשה לנשמע זה דבר שיצא בת קול ואמרה. זה אופייני למלאכים, זו איננה תכונה אנושית. זו איננה תכונה של בני אנוש, של בני אדם, זו תכונה מלאכית, שמימית. להקדים נעשה ונשמע. אנחנו לא יודעים הרי מה הם המשימות שיטילו עלינו. ואנחנו אומרים נעשה. זוהי גבורה אילאית על אנושית, דבר שמי גילה רע זה לבניי, דבר שמלאכי השרת משתמשים בו. זה כוח, זוהי גבורה על אנושית, גבורה מלאכית. ואומר שבני אנוש יש לנו כבני אנוש את היכולת להיות גיבורים שכאלה, כמלאכי השרת ממש.
להעלות בספירות כאלו גבוהות את, את פוטנציאל הגבורה שלנו, עד שהיא תהיה גבורה על אנושית, מלאכית. אנחנו לא מדברים פה על איזה גבורה של שרירי גוף, מדברים פה על איזה גבורה אילאית, ועל הגבורה הזאת אומר דוד המלך, ברכו השם מלאכיו, גיבורי כוח, עושה דברו, לשמוע בכל דברו. אמר רבי יצחק נפחא, מי הם גיבורי הכוח? מי הם גיבורי הכוח? אומר רבי יצחק נפחא, אלו הם שומרי שביעית. עד כדי כך. ושומרי השביעית של רבי יצחק נפחא, שאומר ומדגיש שהם הם גיבורי הכוח, הרי הוא לא מתכוון עלינו. הוא מתכוון על, על אותם החקלאים, עובדי השדות, הם נקראים גיבורי כוח. עד כדי כך, עד כדי כך, היכן הגבורה שלהם? אבל ונראה, אינני יודע אם יש ביניכם אי מי שגר באיזה מושב חקלאי, יש פה מישהו? כולכם עירוניים? איפה? נו, ויש שם אדמות חקלאיות. שאריות. מה יש? שאריות מפעם. שאריות מפעם. מהגיבורים של פעם, מהנפילים שהיו בארץ. אבי הבית, אבא שלו, הרב של בן דרום. נו, כל מי שמכיר מקרוב מה משמעותו של חקלאי הקשור בעבותות של אהבה ממש אל השדה שהוא מטפח, שהוא מאבד אותה במשך כל השנה, שהוא חורש, שהוא זורע, שהוא קוצר, איזו אהבה, איזה קשר נפשי. אוי, זה מזכיר לי פה באקו, כבוד ראש הישיבה הזכיר פה על מה שהיה באקו ועל מה ברוך השם שקיים ועוד יהיה. אקו תהיה יהודית בעזרת השם, יהודית לחלוטין, אבל עדיין יש לנו פה כמה גויים בעיר הזאת. יש לי ידיד, ידיד, חבר, ערבי, ידיד, טוב, נגיד, לא, לא, הוא לא גר באקו, הוא גר פה באחד הכפרים שליד אקו, יש לו שדה, הוא חקלאי. פעם הוא הגיע אליי הביתה, אמר לי שהוא רוצה לבוא לביקור. תבוא. הוא בא, הוא גם לא בא בידיים ריקות. הביא איזה שי. ראיתי שהוא מחזיק בידו שקית של סופר, ובתוך השקית הייתה איזו חבילה עטופה בנייר עיתון. נו, בבקשה, תיכנס, תשב, בוודאי, כיבדנו אותו. מה אפשר לכבד אותו? עשינו לו קפה עם הל. והם אוהבים, שישתו קפה עם הל, בסדר. אבל הוא מגיש לי את השי, הבאתי לך, ככה בידיים, ככה רועדות, הוא מביא לי את השי. נו, מגיש לי את השקית של הסופר, ואני פותח מתוך נימוס, אני מוציא לראות, כן, מה הוא הביא. הוצאתי את החבילה שהייתה שם, עטופה בנייר עיתון, אני פותח את זה, אני מוצא שם שני חצילים. כן, חצילים. ואז הוא לוקח את זה מידי, בידיו רועדות ממש, עיניו לא קוצות. הוא לוקח את החצילים האלה, הוא אומר לי, אתה יודע? שם אותו. כמה, כמה. אופה. שמיים במהרות. והוא אומר לי, אתה יודע, זה החצילים שכתבתי היום בבוקר, מהשדה שלי. והוא מחזיק אותם, והוא נותן נשיקה לחצילים, מנשק אותם, ואומר לי, תיקח, תיקח, זה מהשדה שלי, הבאתי לך. ראיתם פעם מי שמנשק חצילים?
היה לי במקרר חצילים. עולה בדעתי שאפשר לנשק אותם. ראיתם פעם שמנשק תפוחי אדמה? אבל חשתי את הקשר שלו לחקלאות, אל השדה, אל היבול. הוא כתף את זה במו ידיו, זה שלו. אז נזכרתי, אמר רבי יצחק נפחא, אילו הם שומרי שביעית. התחלתי קצת להבין את דבריו של רבי יצחק נפחא, את הקשר ההדוק הזה שיש לו לחקלאי לסדם. והחקלאי הזה שעובד ומאבד את שדותיו במשך כל השנים, פתאום אומרים לו, בשבוע הבא, א' תשרי, ב' תשרי, לך להתפלל. אבל בג' בתשרי, צום גדליה, מותר לך להגיע לשדה עד הבוטקה שבפתח השדה. להתבונן, להסתכל, אבל לא לעשות מאומה. מה לא לעשות? הרי אני רגיל, אני קשור, לעבוד. לא, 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 זה שנת שמיטה. חז"ל הבינו שיש כאן כוחות על-אנושיים. כוחות של גבורה על-אנושית, מלאכית, גיבורי כוח. אם הוא מסוגל במשך שנה שלמה להתגבר, להתנתק מהשדה, זה כוח על-אנושי. מאין שואבים את הכוח הזה? איך אפשר? אם זה כוח על-אנושי, אני בן אנוש. החקלאי הוא בן אנוש. איך הוא יכול להגיע להישגים, לפסגות כאילו גבוהות של כוח ושל גבורה על אנושית כמלאכי השרת? ברשותכם, בואו נלמד גמרא. הגמרא במסכת נדרים, ממתת כמדומני, הגמרא במסכת נדרים מספרת לנו סיפור. הסיפורים של הגמרא זה לא סיפורים, אלא זה לימוד, זה גמרא שצריכים ללמוד אותה, לימוד ישיבתי. מספרת הגמרא, פעם אחת גזר רבן שמעון בן גמליאל, גזר תענית, תענית ציבור. והוא ביקש שכל הקהל יגיע היום אחר הצהריים לתפילה של תענית ציבור בבית הכנסת המרכזי. בשעה המיועדת שנקבעה, בית הכנסת היה מלא מפה לפה. מלא, כולם הגיעו. גם גדולי ישראל שבאותה תקופה הגיעו. כולם ישבו במזרח. ורבי שמעון בן גמליאל לבש את הטלית ורוצה לגשת אל התיבה להתחיל בתפילה, והנה הוא מבחין שבמזרח יש כיסא אחד ריק. הכיסא הנכבד ביותר ריק. זה היה כיסאו ומקומו של רבי יהודה ורבי לאי. רבי יהודה ורבי לאי, גדול הדור, שואל רבן שמעון בן גמליאל, היכן רבי יהודה ורבי לאי? אני לא יכול להתחיל לפני שרבי יהודה נמצא. נמתין לו. ניגש אליו אחד מתלמידיו ולחש לו משהו באוזן, לרבי שמעון בן גמליאל. ולפני שנאמר מה הוא לחש לו, בוא ניתן רקע. רבי יהודה ורבי לאי מספרת לנו הגמרא שהוא היה עני מרוד. כשאנחנו מדברים היום על מושגים של עניות מרודה, אנחנו לא יכולים לקלוט ולו אפס קצהו של המושג של אותה תקופה עני מרוד. עני מרוד זה לגור באיזה בית רעוע שאפילו מרצפות אין שמה, אל הבית שהרצפה עשויה מחול ועל זה שמים איזה מחצלת כלשהי. עניות מרודה של פעם פירושו של רבי יהודה ורבי לאי היה מעיל אחד משותף לו ולרעייתו. וכך מסופר, כשהוא היה יוצא מהבית, הוא היה לוקח את המעיל ואשתו הייתה נשארת תקועה בבית כי היא לא יכולה לצאת, אין לה מעיל. הייתה צריכה להמתין עד שבעלה ישוב, ורק אז היא לוקחת את המעיל והיא יוצאת. וכשהיא הייתה יוצאת, אז הוא היה תקוע בבית, כי הוא אין לו מעיל.
עניות מרודה, נורא. ניגש תלמידו של רבן שמעון בן גמליאל ולוחש לו באוזן, אני חושב שאני יודע למה רבי יהודה ורבי אלעאי לא הגיע. למה? כנראה שאשתו לא חזרה ואין לו מעיל. עד כדי כך רבי שמעון בן גמליאל לא ידע. רבי יהודה ורבי אלעאי הסתיר את עניותו, לא סיפר את זה לאף אחד. התלמיד גילה לו. מה, עד כדי כך? אין לו מעיל? לא ידעתי. קח מיד את המעיל שלי מהקולב שנמצא כאן, ורוץ כל עוד נפשך בך. רוץ במהירות הבזק, הווה לו את המעיל. שיוכל להגיע, אנחנו ממתינים לו, כל הציבור מחכה לו. לקח התלמיד את המעיל ורץ כל עוד נפשו בו לביתו, ביתו. לבית הרעוע של רבי יהודה ורבי אלעאי, הוא בא אליו ואומר לו ככה, הנה הבאתי לך מעיל, רבי שמעון בן גמליאל שלח אותי, בוא, מחכים לך. מה הייתה תגובתו של רבי יהודה ברבי אלעאי? חש מאוד מאוד נבוך. רבי יהודה ברבי אלעאי היה הסתיר כל חייו את עניותו, הוא מעולם לא התלונן, הוא בחר בדרך הזו. אף אחד לא ידע, הוא דאג שלא ידעו, הוא לא רצה שידעו. והנה פה, מתגלה כביכול קלונו מבחינתו זה היה קלון. וואה. עכשיו כולם יתחילו לרחם עליו, לא רוצה. מה הייתה תגובתו של רבי יהודה ברבי אלעאי? אומר לו רבי יהודה לתלמיד, מה אתה חושב שבאמת אני כזה, אני מרוד? אתה טועה. הרם נא בבקשה את המחצלת שנמצאת כאן על הרצפה. הרם, הרם, הרם את המחצלת. ראה מה יש מתחת למחצלת. אני לא מבין מה רוצה ממנו. הרם, הרם! והוא מתכופף ומרים את המחצלת, והנה כל הבית מואר. הרימה של דינרי זהב מנצנצים ומבצבצים להם כאן מתחת למחצלת. נס. סיפור מדהים. רגע, אבל אמרנו שהרי זה לא סיפור, זה לימוד. אם זה לימוד, אם זה גמרא, ידידיי, בני הישיבה, בואו נלמד פשט בגמרא. רגע אחת, יש לנו קושיות על הגמרא הזאת. רבי יהודה ורבי אלעאי, הרי אתה יודע שמתחת למחצלת שלך אין כלום. מתחת המחצלת מקסימום יש שם אבק וחול ואבנים קטנות. זה הרי מה שיש שם, אתה יודע את זה. על סמך מה אמרת לו הרם ומצד עין רי זהב שם, הרי אתה יודע שאין שם מאומה. זה לא ברור? רגע, אימא, נאמר שרבי יהודה ברבי אלעאי שמח על הנס. נו, כל אחד מאיתנו הרי יודע, מותר לסמוך על נס? אפשר לסמוך על נס? אנחנו יודעים הרי שלא סומכים על נס. רבי יהודה ברבי אלעאי לא ידע שלא סומכים על נס. קושיות חזקות. לא ברור, זה גמרא, צריך להבין פשט בגמרא. רק רגע. בואו נדפדף ונעבור למסכת תענית. במסכת תענית מסופר סיפור אולי יותר מוכר. סיפור שאני זוכר את זה אפילו מגן הילדים שסיפרו לי את זה. אבל אז זה היה סיפור, היום זה גמרא. מספרת הגמרא סיפור על אשתו של רב חנינא בן דוסא. בוודאי כולכם מכירים את הסיפור. גם רבי חנינא בן דוסא חי מתוך עניות מרודה. והנה מגיע יום חמישי ולרש אין קול ואין להם שום דבר בבית. אין עם מה לבשל לשבת. אין כלום. אין אפילו אפשרות להדליק ולהדליק את התנור, להסיק את התנור. להדליק אש, גם את זה. אבל זו דרכו של רב חנינא בן דוסא. זו דרכה של הרבנית שלו, של אשתו של רב חנינא בן דוסא. להתלונן? לא, הם בחרו להם בחיים האלו. מודים לקדוש ברוך הוא. אבל יש פה בעיה.
השכינות שמסביב עוסקות ביום חמישי בבישולים לקראת שבת. ריחות הדגים והבשר והאכלות נודף בכל השכונה כולה. בכל בית ובית השכינות מבשלות, שמו בתנור, ועד שזה התבשל, אז השכינות הפטפטניות האלו ירדו למטה והתחילו לפטפט כדרכן של שכינות בטלניות. קמה אחת השכינות כנראה עם נשמה טובה, היא אומרת, אתם יודעות, אני הצצתי מקודם לבית של בן דוסה, וראיתי שמה את אשתו של רב חנינה עושה כאילו, ככה שמה בתנור איזה ככה מים, שיחשבו שיש לה משהו בתנור שהיא מבשלת, אבל אני אומרת לכם, אין לה כלום. בוא נעשה לה, איך קוראים לזה? נעשה לה אמבוש. בוא ניכנס אליה ונביך אותה. וואו, זה רעיון, נשמות טובות כולם. הולכות השכינות, שלום, מה שלומך, וכל שכינה מתחילה לספר את איזה תבשילים היא עשתה לשבת, ואני בישלתי דגים כאלה, ואני בישלתי בשר בתנור, והחלות שאני אפיתי, כל אחת התפארה במעשה ידיה, ואז ככה במין רשעות מוסתרת או לא מוסתרת, הן פונות, נו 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 נו, ומה את אחד, בוא נראה, בוא נפתח את התנור, בוא נראה מה יש לך. ועומדת אשתו של רב חנינה בן דוסה נבוכה, והיא מעררת בתפילה שאינה נשמעת, בתפילה במחשבה, ריבונו של עולם עזור לי. ואז היא נעמדת, זוקפת את קומתה ואומרת להם, מה זה? בוודאי, תפתחו את התנור ותראו. או מה שאני בישלתי, שני חלקים יש בתנור, תפתחו. והם עטו על התנור ופותחות את התנור, למעלה במדף העליון חלות מהבילות ריחניות מאפות להם בתנור, למטה התנור מלא בתבשיל בשרי, בשרי, תנור מלא. נס, נס, סיפור ידוע. רגע, אמרנו הרי שזה לא סיפור, אמרנו שזה גמרא, גמרא במסכת תענית, גמרא צריכים להבין, שתי קושיות יש לנו, את אותן הקושיות ששאלנו בנדרים. רגע, גברת רבנית בן דוסה, הרי את יודעת שבתנור של החוץ ממים גלוחים אין שמה מאומה. על סמך מה פתחת את התנור ואמרת, תמצאו פה תבשילים, ידעת הרי שאין כלום. היי מה? היא שמחה על הנס. הם סומכים על נס. גם היא ידעה שלא סומכים על נס. מה קרה פה? מה מתרחש פה? צריך להבין פשט בלימוד הגמרות האלה. והתשובה היא, רבי חנינה בן דוסה, אשתו של רב חנינה בן דוסה, ידעה שבתנור אין מאומה, והיא ידעה שלא סומכים על נס. גם רבי יהודה ורבי אלעאי ידע את זה, אבל הם ידעו עוד דבר. הם ידעו שכשהביטחון בקדוש ברוך הוא הוא ביטחון אבסולוטי, הוא ביטחון אמיתי, עוצמתי, מוחלט, אז כשמרימים את המחצלת יהיה שם דנרי זהב, הקדוש ברוך הוא לא יגרום לו למבוכה. זה לא נס, זוהי תשובת מחץ לביטחון בקדוש ברוך הוא. זה דרגה אדירה, הגבוהה ביותר של ביטחון. אני לא צריך את הדנרי זהב, אני לא צריכה את התבשילים בתנור, זוהי דרכי, אבל יש לי ביטחון בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא לא יגרום לי למבוכה, לא יבייש אותי. הרמנה את המחצלת ומצא שמה דברי זהב. זה לא נס, זה ביטחון, זה עוצמה אדירה של ביטחון.
זה המסר שהגמרא מנסה להעביר לנו. כשהביטחון הוא כל כך חזק, אל תחשוש. שומרי שביעית שואלים שאלה, ואם תאמר מה נאכל, אומרת התורה, וציוויתי את ברכתי לכם. שואל בעל הכלי יקר שאלה עצומה, מה זה וציוויתי את ברכתי לכם? ועשת את התבואה לשלוש שנים, נכון? כך כתוב. נו מה פשט? איך אנחנו לומדים פשט? השנה השישית, מי שמשומר שביעית, השנה הזאת, כל שנה הוא קוצר כמות מסוימת, השנה היה לו פי שלוש, יבול פי שלושה. נכון? זה היה פשט. שואל בעל הכלי יקר, איזה מידת ביטחון זו? דיברנו הרגע על גיבורי כוח, דיברנו על גבורה עילאית מלאכית שמימית. איזה מין גבורה? בטח, יש לי מחסן, קיבלתי, יש מה שנקרא שנת השתלמות, משלמים לי על שנה חופש, משלמים לי על שלוש שנים, חופש שלוש שנים. איזה מין ביטחון זה? איזה מין גבורה עילאית זו? אומר בעל הכלי יקר, לא! בשנה השישית תהיה לך תבואה באותה כמות שהייתה לך כל שנה, אפילו קילו אחד לא יותר. נו, אז איפה הווציביתי? אם יש לך ביטחון, הכמות הזאת תספיק לשלוש שנים. התברכך המאכל במאב, כך הוא כותב, כשיש לך ביטחון. רבי יהודה ורבי אלעאי מלמד אותנו מהי עוצמה של ביטחון. כשיש ביטחון כל כך חזק בקדוש ברוך הוא, הרם את המחצלת. נו, אין זאת אומרת, אולי כן, האם עכשיו בתום שיחתנו, עוד לפני תפילת ערבית, תיקחו כל אחד ואחד את הסמארטפון שלו, ותרוצו ותלפן אל האמא, ותגידו לאמא, סטופ. שלושה ימים ראש השנה, נכון? חמישי, שישי, שבת, הוא כמה בישולים צריך להכין לראש השנה? אמא, אין צורך לבשל. אין צורך לבשל. למדנו היום גמרא, תפתחי את התנור ביום רביעי הבא עלינו לטובה ערב ראש השנה ותמצאי שם תנור מלא. כך למדנו. זה הטלפון לאמא. והטלפון לאבא. אבא, אל דאגה. מה אתה טועב? משכנתה? אוברדרפט? הרמנה את המחצלת, סליחה, את הבלטה, הוא מצא שם דין רי זהב, אם הוא מצא, אתה לא תמצא. למדנו גמרא מפורשת. נו, זה רציני מה שאמרנו עכשיו? מה אתם אומרים? התשובה היא? כן. גם אמא, גם אתם, גם כל אחד ואחד מאיתנו, יכול להרים את המחצלת ולמצוא שם דינרי זהב. גם אנחנו יכולים לפתוח את התנור ולמצוא שם תנור מלא. מאין שאב רבי יהודה ברבי אלעאי את הדבר הזה? מאין? ברור, גמרא מפורשת, זוהי הלכה מפורשת. בואו ונראה, הגמרא בבבא מציע. רבא מציע אומרת, הלכה. ההולך למוד גרונו, לא גרונו, סליחה, גורנו, גרון זה משהו אחר. ההולך למוד גורנו, גורן, אדם עבד בשדה החקלאי שלו במשך שנה תמימה. זכה ברוך השם לקצור, וכל הפירות שהוא קצר הוא שם במחסן בגורן, עכשיו הוא רוצה לדעת כמה יש לו. צריך להתפרנס. כמה קילו, כמה טון. הוא הולך עכשיו לבצע את פעולת
שקילה, לשקול כמה יש לו, לספור כמה יש לו, ההולך למות גורנו, גורנו. יש יהי רצון שהוא אומר. הוא התחיל למות, אומרת הגמרא, הוא רק התחיל. יש לו מחסן מלא. הוא לוקח את הפרי הראשון ומתחיל. רגע, רגע, אל תמשיך. ישנה הלכה. צריך לברך. כשאתה שותה, אתה מברך לפני השתייה. שהכל נהיה בדברו. כשאתה אוכל פרי, אתה מברך בורא פרי העץ. ישנה ברכה בהלכות ברכות על אדם שמתחיל למות את גורנו. מה היא הברכה? אומרת הגמרא, זו היא ברכה שאומרים אותה בשם ומלכות. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם הנותן ברכה בקרי הזה. שמעתם? אני מתפלא שלא קפץ אף אחד מכם והתנפל על ההלכה הזאת. זה בסדר? אמרו אני. זה בסדר? שמעתם? עוד פעם. בואו נחדד. אדם התחיל למות, הוא יודע כמה יש לו או לא יודע? הוא איננו יודע. הוא רק התחיל, לקח את הפרי הראשון, רגע, הלכה. ברוך אתה השם, הנותן ברכה בקרי הזה. סליחה, זה בסדר? אמרו לנו. מה לא בסדר פה? סליחה, מאיפה אתה יודע שיש פה ברכה? כל שנה, בשנה שעברה, היו לך לומר 100 טון, לדוגמה. אוקיי? כל השדה, 100 טון. ואתה יודע שעם 100 טון אתה יכול להתפרנס. עכשיו, אני לא יודע כמה יש לי. אם יהיה לי 100 טון, נו, זה בסדר. אם יהיה לי יותר מזה, זו ברכה אדירה. אבל חלילה, אם יהיה לי 80 טון, אני במצב כלכלי נוראי. אני מסתבך עם הבנק. אז הוא עומד במתח ומתחיל לספור, לשקול כמה יש לו פה. אז בוא נשקול, בוא נספור, בתום השקילה, בתום הספירה, אנחנו נברא, אם יש ברכה, היי ריבונו של עולם, אני מודה לך על מה שנתת לי על הברכה. אבל כשהתחלת, הרי אינך יודע מה שיש פה, אתה לא יודע כמה יש. וההלכה אומרת לך, תברך בשם ומלכות, הנותן. מאיפה אתה יודע? הנותן ברכה. מאיפה אתה יודע שיש פה ברכה? אולי חלילה, ההפך. אבל זו הלכה. ולמי מיועדת ההלכה הזאת? לאותו חקלאי שעליו נאמר גיבור, גיבור כוח. והתשובה היא פשוטה ביותר, ברורה ביותר, חדה ביותר, חד משמעי. כשאתה הולך לשקול ולמות את הפירות, אינך יודע כלום. אבל אם תאמר ברכה בשם ומלכות, סימן שיש לך ביטחון מוחלט שיש פה ברכה, ספור ומצא ברכה. זו הבטחה. זו ההלכה. זה לא איזה המלצה. זו הלכה. ספור ומצא ברכה. אתה יכול לברך. ברך בשם ומלכות, זאת לא תהיה ברכה לבטלה, תספור ותראה שישנה ברכה. אי, אתה לא יודע? אל תדע. ספור ומצא ברכה. אומרים לך לברך לפני הספירה, לפני השקילה. את ההלכה הזאת ידע רבי יהודה ברב אליי. את ההלכה הזאת ידעה אשתו של רב חנינא בן דוסא. ההלכה הזאת מושרשת ותבועה באישיותו של אותו חקלאי שקיבל על עצמו לשמור שביעית, שעליו אומר רבי יצחק נפחא, אילו הם שומרי שביעית, גיבורי כוח כמלאכי השרת. ראו נא ידידיי, מהי עוצמה כשיש ביטחון בקדוש ברוך הוא. אנחנו לא חקלאים.
אבל אנחנו עובדים, עובדים אנחנו. אנחנו רוצים ושואפים ומייחלים. למה? אנחנו רוצים ברכה. אנחנו רוצים שהשנה הבאה עלינו לטובה תהיה שנה ברוכה. נו, אז מתי עלינו לברך? באלו לבא? לא. ההולך למוד, אנחנו רק התחלנו, בראש השנה אנחנו יכולים להיות סמוכים במידה ונהיה בטוחים. שהשנה הבאה תהיה שנה ברוכה. אם עוצמת הביטחון שלנו תגיע למימדים, מי מסוגל להגיע לדרגה של רבי יהודה ורבי אלעאי? אבל הדרגות שלנו, אם נאמץ אל לוח ליבנו את הביטחון האמיתי, החזק, המוחלט בבורא עולם, שהוא כל יכול, ראינו במו עינינו, שיקום מישהו אחד ויאמר שזה לא זה. הרי עברנו מלחמה כעת. עברנו מלחמה, אנחנו שמענו עדויות מאותם חיילים, בוגרי המכינות, בוגרי ישיבות ההסדר. שמענו, ראינו. שמענו את הפקודת יום של מפקד גבעתי. הלכנו עם ביטחון, כשהלכו עם ביטחון, ראו פלאות, ראו ניצחון, ראו תוצאות מדהימות. רק מהביטחון בקדוש ברוך הוא. איך הם היו חדורי אמונה וביטחון, אנחנו הולכים לקיים ולבצע את השליחות הקדושה הזאת. וכשהולכים עם ביטחון, זה מצב שונה לחלוטין. כמה חיילים שלא יודעים ביטחון מהו, נצמדו לבעלי החייל, לחיילי הביטחון הזה, חיילים עם ביטחון, תנו לנו להניח תפילין, הגידו נא איתנו גם שמע ישראל.